יובי, עזוב אותי עכשיו, אני רואה טלוויזיה, אולי שבוע הבא נמצא לזה זמן. כבר חודשיים אני שומע עוד שבוע. אבל עדיין, נמאס, מתי כבר הולכים לקנות? She may be the face I can't forget, a trace of pleasure or regret, maybe my treasure or the price I have to pay. She may be the song that... את זאת אני רוצה. כן, היא נראית ממש יפה. דווקא את זאתי הכי יקרה בארץ, אריק קלפטון ניגן עליה. יובי, אין מצב שאני אקרא לך את הגיטרה הכי יקרה בארץ. רק עכשיו התחלת בכלל ללמוד לנגן. גנב שהצליח לפרוץ את מערכת ההזקה המתוחכמת של חנות כלי זמר בתל אביב, מדובר בתותח מחשבים, לפחות גאון או אחד שראה הרבה סרטי פעולה. אני אומר לך, יהיה לנו קשה מאוד לאתר את הגנב הזה. זו המשימה שלנו. תראה רב פקד, לפי מצלמות האבטחה נראה שמדובר בבחור די צעיר, וסליחה שאני מציינת את זה, חתיך חורס. אני מציעה שנתחיל לחקור בחורים מהשכונה. הכי טוב שנצליב תלמידים מצטיינים עם נגני גיטרה. נשמע לי רעיון מצוין. שלום. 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 אתה מזהה במקרה את הנער הזה בתמונה? בטח, כל המשפחה הייתה פה לא מזמן. עכשיו שאני נזכר, הילד באמת רצה את הגיטרה שנגנבה וההורים שלו לא הסכימו. זכור לך אולי עוד משהו מהביקור? האמת, התרשמתי מאוד לטובה מההורים. אבא גבר נאה, גבוה, אבל שלושת הילדים נראו לי מאוד לא מחונכים. עשו המון רעש, השתוללו כל הזמן, ברדק טוטלי. יבוא. תגיד לי, עדי, אתה יכול לחשוב על איזה נער מוכשר שמאוד רצה גיטרה חשמלית שאתה מכיר? האמת, יש לי חבר טוב, קוראים לו יובל אברהמי, אבל יובי ישר הוא לא יגנוב גיטרה. יאללה, פקד בונדי, תכניס את יובל אברהמי הזה, נראה מה הקטע שלו. תגיד לי, אתה יובל אברהמי? כן. בוא אחריי. הנה, הבאתי לכם אותו. קונה, אתה נראה לי מוכר. הייתי נשבעת שראיתי אותך כבר פעם. יובל, אני מבין שאתה תלמיד מצטיין וגם מנגן בגיטרה. נכון. בוא נבדוק איפה היית בתהליכים של הגניבה. איפה היית בתחילת יולי? אני זוכר בדרום אפריקה, עם כל המשפחה. בטח. איפה היית באמצע יולי? בספרד, עם גיא ואבא. תכף תגיד לי שבסוף יולי היית בסין. כן. ובתאילנד? כן. שם בתוך מיטה, מול קיר ענק כחול, קר וזול, לפעמים אתה נאנח בלי קול, ובכל זאת אמא שם שומרת גם כשאתה גדול, מחליפה לך בגדים, אומרת שאתה יופי, מהר, מהר, כל הכבוד! בשבילה אתה יכול להיות מה שבא לך לראש, מלך החיות או מלך ההרים, אם תטפס אישה
ביקום תהיה כל מה שבא לך, כי בשבילה אתה תמיד מלך העולם. שם אתה תמיד, כל מה שתרצה רק תבחר, כך אומרת היא, ואתה שואל מה עוד אפשר, מה שלא הייתי בטח לא אהיה, מחליפה לך בגדים, אומרת שאתה מלך הגברים, בשבילה אתה יכול להיות מה שבא לך לרוב, למשל מלך החיות או מלך הערים. ממה שאני רואה פה נשארו כמה ימים. איפה היית בתאריכים האלה? בבית עם אח שלי גיא. יובל, תהיה בטוח שאנחנו נבדוק כל דבר שאמרת לנו פה. בשלב הזה אסור לך לעזוב את ישראל, ואני מבקש לך להשאיר את הדרכון שלך פה בתחנת המשטרה. תגיד לי, בסוף החופש הגדול, היית עם אח שלך יובל בבית? כן. ומה עשיתם כל היום? היינו טלוויזיה, הרבצתי ליובי מכות, ובמיטה גדולה עשינו משחקים כולם על כולם, ואני ותומר על יובי, ויובי החומה, ואני ותומר נלחמים. שובי החומה הוא אולי במקרה גיא ראית אותו מנגן על גיטרה? כן. יפה! אם כך, הגיטרה הייתה גיטרה חשמלית בצבע לבן עם רקע שחור? לא. מה לא? תחשוב טוב טוב טוב. תומר, אולי אתה יכול לעזור לי ולהגיד אם אתה מכיר את הילד הזה שבתמונה? יומי. הוא אח טוב? כן. אתם משחקים הרבה? הוא מצחיק אותך? כן. הוא עוזר לך שאתה צריך? כן. הוא לפעמים מרביץ לך? כן. אתה מרביץ בחזרה? כן. מי מנצח? אני כאן. יובי, מזל טוב, אוהבים אותך, ומה לא נעשה בשבילך?